ברוכים הבאים, אנחנו נמצאים בפרק השלישי של סדרת הפודקאסטים של מכללת G&M. היום נמצאים איתנו הבעלים של יש בתים בבאר שבע, שלומי עמר וחופי כחלון, מנהל ההדרכות. נעים מאוד. אני מכירה אתכם, אבל הצופים לא מכירים אתכם, ותכף יכירו אתכם. אני מאוד שמחה. בוקר טוב. בוקר אור. אני מאוד שמחה ככה שזכיתי לקבל אנשים מקצוענים כמוכם, ולבוא ולקחת את הנישה של הנדל"ן, ולהנגיש אותה באמת לחבר'ה צעירים, ולאנשים שבעצם רוצים להיכנס לעולם הזה, והוא נראה להם מאוד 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 קשה, עולם של קרישים, עולם שהוא רחוק מהם, ובעצם עיקר הכסף, במיוחד בתקופות האלה, נמצא בנדל"ן. אבל אנחנו נתחיל מזה שכל אחד מכם קצת יציג את עצמו, איך הוא הגיע לעולם הזה, ומשם נגיע לחלקים המקצועיים יותר. שלומי. אז אהלן, מה נשמע? בוקר טוב. קודם כל תודה רבה לך רעות, על זה שאנחנו זכינו לעבוד איתך, ובאמת אני חושב שהשיתוף פעולה הזה הוא שיתוף פעולה פורה, ומי שייכנס לעולם, ייקח את הקורס וילמד אותו, אני חושב שיעשה לו באמת רק טוב, וימנף אותו והוא נסוק למעלה באמת ברמה המקצועית, ויקצר הרבה תהליכים. אנחנו נגיע לקורס, אני רוצה שהצופים שלנו ישמעו עליך קצת, יכירו את מה שאני הכרתי, איך הגעת לתחום, איך התפתחת, איך הפכת להיות בעצם, היום אתה מאוד צנוע, אבל היום אני יכולה להגיד שאתה מבין הסניפים הכי גדולים בדרום, מחזיק את רוב המתווכים בדרום, ויש לך המון המון כוח בכל האזור הזה, ואני רוצה שתסביר לצופים שלנו, איך הגעת בעצם לתחום הזה. אז בכיף. אז קודם כל, כמו שאמרנו, קוראים לי שלומי עמר, אני בן 47, נשוי לוורד, אבא ל3 ילדים מקסימים, נמצא בתחום הנדל"ן כבר 15 שנים, אפילו פחות, 14 שנים, התחלתי באוקטובר 2010, ונכנסתי לתחום באמת מסיבה שאני קניתי נכס בגיל צעיר, וכשקניתי את הנכס בגיל מאוד מאוד צעיר, הקבלן שרכשתי ממנו את הנכס, למעשה פשט רגל. במהלך הדרך הבנו שגם הוא מכר מספר נכסים, כנכסים כפולים לשניים או 3 לקוחות, ומצאתי את עצמי בלי דירה, עם ערבות בנקאית מזויפת, ובמשך 10 שנים חי ביחידת דיור, משלם גם משכנתא, גם שכירות, כאשר הייתי בעצם באותה תקופה, בגיל מאוד מאוד צעיר, מנהל מרחב בחברת תקשורת, והייתי מחזיק 30 עובדים, רכבים וכן הלאה, ומצאתי את עצמי לא סוגר את החודש, מכיוון ששילמתי גם כאן וגם כאן. בסופו של דבר, הגעתי למצב הפסדתי כמעט 1,000,000 שקלים, ואמרתי, למה זה קורה לעצמי? למה זה קורה לי? ובואו נבין, אם בתחום הנדל"ן זה משהו שקרה לי, אני לא יודע שזה יקרה לאנשים אחרים. והתחלתי לחקור את עולם הנדל"ן, והחלטתי שאני נכנס לעולם הנדל"ן בכל דרך. ואם זה קרה לי, המוטו שלי היה שזה לא יקרה לאנשים אחרים, אני בא לשפר את העולם הזה. בעצם מה שאתה מספר פה זה משהו שאני יכולה להגיד ש95% מהאנשים שאני מכירה אחרי שהיה קורה להם דבר כזה, הלכו להם החיים בעצם, הם היו מרימים ידיים ואומרים, וואלה, 1,000,000 שקל ייקח לי אולי עוד 20 שנה להגיע אליהם. אני כרגע אומר לעצמי, בוא אני אהיה שכיר איפשהו ונסה לשקם את החיים שלי. אתה הפכת את זה לסוג של שליחות, זה גדולה בפני עצמה. בעצם אמרת, מה שקרה לי אני לא רוצה שיקרה לאחרים, ואני רוצה לבוא וללמד אחרים את הטעות שאני עשיתי. זה בעצם מה שנתן לך את המוטיבציה לצלוח את המשבר הנוראי הזה. נכון, אמרנו מהלימון נעשה לימונדה, ובאמת אם אני אקח את ערך הכסף היום, לערך הכסף לפני 20 שנה, 1,000,000 שקל היום, של אז להיום, זה הרבה יותר. ואני אמרתי, אני לא אוריד את הראש, להפך, אני בן אדם שעומד על הרגליים, ורץ קדימה, ומסתכל למרחקים ארוכים, ואף פעם לא אומר נואש, ואם הפסדתי 1,000,000, אני ארוויח 10 מיליון על 1,000,000 האלו, וברוך השם, נכנסנו לעולם, התחלנו מעולם התיווך, נכנסנו לעולם התיווך, ומהר מאוד כיסינו את החובות, התפתחנו קדימה, קנינו נכסים, קנינו דירות, התגלגלנו, עשינו עסקאות מאוד מאוד יפות, כי העולם הזה באמת הוא עולם ללא תקרת זכוכית, ומי שנכנס לעולם הזה, והוא רציני, והוא מתמיד, והוא משקיע, והוא עובד by the book, והוא, קודם כל, אנשים לפני עסקים אצלו, אין סיכוי שהוא לא מצליח, אין סיכוי. מדהים. ולכן משם התגלגלנו, התפתחנו, ואחרי תקופה מסוימת, בערך 6 שנים כסוכן שטח באחת החברות, חברות התיווך בבאר שבע, החלטתי שאני פותח יוצא דרך עצמאית, ופתחנו את חברת יש בתים. חברת יש בתים נפתחה בערך לפני 8 שנים. היום אנחנו עם 3 סניפים, אופקים, דימונה, באר שבע, מעל 60 סוכנים, אנשי צוות, אנחנו עובדים כמו ארגון לכל דבר, מגיעים בבוקר, דיווחים בערב, הדרכות, קורס שלנו, שתכף חוף יסביר על קורס סודות הנדל"ן, באמת אצלנו בתוך הקורס,
עובדים, גם עושים יזמות, בנינו מעל 70 צמודי קרקע באזור באר שבע והסביבה. אני יודעת שאין לך זמן לנשום, אתה עובד מבוקר עד ערב, נכון. אבל זה כיף לראות שזה גם משתלם, וזה כיף לראות שאפשר לשקם ולהשתקם מדברים שנראים לאנשים כסוף העולם, והרבה פעמים אומרים נואש במצבים האלה. ואני אעבור לחופי היקר שלנו, שאני רוצה שהוא יכיר לנו אותו, שיסביר לנו את הרזומה שלו, איך הוא הגיע לעולם הנדל"ן. נעים מאוד, קודם כל, חופי כחלון, אבא ל3, נשוי לשירן. הגעתי לעולם הנדל"ן, האמת, עולם הנדל"ן קרה לי, אני קורא לזה. הייתי חי בארצות הברית תקופה, ושחזרתי התחלתי לחפש את עצמי. אחותי ביקשה ממני שאני אמכור לה את הבית, חבר ביקש, דוד ביקש, ומצאתי את עצמי מתחיל להתעסק עם מחירות בתים. כן, כך בקבוק וויסקי, כך זה, כך פה, כל פעם, מתנות כאלו, פרגונים, כן, פרגונים. תוך כדי התעסקות בעולם הזה של הנדל"ן, אני מרגיש וחווה מתווכים שמדברים איתי, ובוא נעשה ככה, ובוא נעשה ככה, וכאילו המון דברים שהם לא מקצועיים. אני גם התחלתי לא מקצועי, ואמרתי סטופ. אם אני נכנס לזה, אני באמת נכנס לזה. אם אני עושה משהו, אז אני עושה אותו כבר עד הסוף, ולא על הדרך ובצורה לא מקצועית. בדיוק, דיבר איתי בחור שהיה איתי בארצות הברית, אמר לי, חופי, תקשיב, אני יודע מה היכולות שלך, אני יודע איך אתה בעולם המחירות, בוא ניכנס, בוא נתחיל להיכנס לעולם הנדל"ן, ניקח משרד, ונתפוצץ. אמרתי לו, אני איתך, בוא ניכנס, באמת נכנסתי, עשיתי רישיון מסודר, והתחלנו ללמוד, התחלנו להכשיר את עצמנו, הלכנו להמון קורסים, הלכנו קראנו המון רק בשביל ללמוד ולהתפתח בעולם הזה. כי מה ששמעתי ומה שחוויתי תוך כדי השיח הזה עם המתווכים מאוד מאוד הציק לי. כי תקשיב, בוא נקפיץ פה, בוא נרים שם, בוא נעשה כאן, עזוב, לא משנה, אל תגיד לו שזה... זה משהו שכל כך... בכלל למי שמקצוען, חוסר מקצועיות זה משהו שיכול הוא מגרד, זה מגרד בגוף ברמה שאל תגיד לו שככה וכן תגיד לו. וזה גם אנחנו לא מדברים פה... חשוב לי שאנשים יבינו גם, אנחנו לא מדברים פה על איזה רכב שקניתי ב-80,000 או ב-100,000 שככה, אנחנו מדברים פה על עסקה שאנשים עובדים חיים שלמים כדי לממן אותה, ואני כל הזמן צוחקת גם על חברות שאני אומרת, קניתם בית, לא קניתם בית, הבית של הבנק הוא יהיה שלכם בגיל 60-65, אז אני אומרת, זו עסקה שאנשים חיים שלמים עובדים, משלמים אותה, קונים אותה, ואת הסיפור של שלומי, לצערי, זה לא פעם ראשונה שאני שומעת, וזה גם גורם להרבה מאוד אנשים לברוח מעסקאות שיכולות להיות טובות, כי זה מדליק להם נורות אדומות, כי הם חושבים על הונאות, וכי הם חושבים שאנשים, ויודעים שאנשים נפגעו ונתקפו, ובגלל זה אני באמת מעריצה ורואה את השליחות שלו, של שלומי, עקב מה שעברת, אני רואה את זה כשליחות שבזה משהו שכולם צריכים לדעת אותו, להבין אותו, גם ברמת הבסיס. גם אם אני לא רוצה להיות מתווכת, ואני רוצה לעשות עסקאות נדל"ן, ולהיות יזמית, ולהיות אשת עסקים שמשקיעה בנדל"ן ובדברים, אני צריכה להבין, אם אני אבוא מחר, שימו 2 מיליון שקלים, אם אני לא הולכת עם אנשי מקצוע, אני בעצם... בבעיה. וזו הבעיה העיקרית, ואני חושבת שגם הרבה בתפיסה במדינה שלנו, נהיה קטע כזה לחלק מהאנשים, חלק הבינו, שהם לא רוצים מתווך, והם רוצים למכור את הדירה לבד, והם רוצים לעשות את העסקאות לבד, וכל פעם שאני שומעת את זה מהצד, אני אומרת, רגע, כשאנחנו חולים, אנחנו הולכים לרופא. נכון. כשאנחנו רוצים לעשות איזושהי עסקה, ואנחנו צריכים עורך דין, אנחנו הולכים לעורך דין. גם מתווך, זה מקצוע, זה מישהו שבא ומייצג אותי, כמוכרת הדירה, או כקונת הדירה, ואמור לייצג את האינטרסים שלי מאלף עד תף. אני, כל עסקת נדל"ן שעשיתי עד היום, עשיתי עם מתווך, עשיתי עם עורך דין, עשיתי עם אנשי מקצוע שליוו אותי, ולא הייתי עושה את זה בלעדיהם, כי אני לא חיה את זה. אתם מרגישים את זה בשטח, את ההתנגדויות האלה? נתת דוגמה יפה, ובגלל שאנחנו חיים את השטח, ואנחנו בפגישות, ואנחנו מכירים את האנשים, אנחנו שומעים את זה המון. ודוגמה שאני תמיד נתת דוגמה שהיא יפה, שחייב ללכת לאיש מקצוע, אם אני רוצה לעשות משהו מסוים, זה אותו דבר שאני לוקח את התוכנית של יצאת הצדיק. אוקיי, כשהם נותנים דוגמה שהם רק מנתקים איזשהו משהו בדוד, ופתאום הבחור של הדודים אומר שצריך להחליף את כל הדוד בכל תחום, אם זה במוסכים, אם זה בדוודים, אם זה במזגנים, בכל דבר. גם בתחום שלנו, לצערי, יש שרלטנים, יש כאלו שהם עובדים לא בצורה שיש אבל, ויש פה אבל מאוד מאוד גדול, ודרך אגב, בגלל זה גם כל העניין של הקורס הזה, להכשיר יועצי נדל"ן, דרך אגב, אני לא אומר מתווכים, אלא יועצי נדל"ן, כי מתווך, יש לו הרבה תפקידים, חוץ מלהיות מתווך, לקשר בין מוכר לקונה.
בסופו של יום, ברגע שהדור ילך למקום של מקצועיות ואמינות ויושרה, יהיה לנו גם מאוד מאוד קל בתחום להתמודד עם המוכרים, עם הקונים, שיש להם איזשהו סטיגמה בראש. בכל תחום, כי אם אנחנו מתקנים ביטוח, אם אנחנו מתקנים מיליון ואחת תחומים, בכל תחום יש לנו את הסוררים שמנסים לעשות דברים, זה לצערנו תופעה שלא נצליח למגר אותה, אבל אני כן רוצה לשאול אתכם, דווקא מהמקום שלכם, כי אתם חיים את זה ביום יום הזה, איך אתם בעצם יכולים להגיד, לצורך העניין שלומי, איך אתה יכול להגיד שאתה יכול לבדל את עצמך ממתווכים ומבעלי חברות תיווך אחרות? מה אתה חושב שהערך מוסף שאתה למדת ויודע לתת ללקוחות שלך שמגיעים אליך? תראי, אני אסתכל על המגרש הביתי שלנו, כי כמו אני תמיד אוהב לעשות אנלוגיה לספורט, אם אני מסתכל על החדר הלבשה שלי ועל הקבוצה שלי, אני יכול להגיד לך איך אנחנו עובדים ומה אנחנו עושים באמת כדי להיות הכי טובים בתחום. א', זה מתחיל מזה שאצלנו אין דבר כזה שלא מגיעים מוקדם בבוקר למשרד. זה כמו בכל מקום אחר. בן אדם שיושן עד מאוחר, איך אומרים, יושן על המזל שלו. מתחילים את הבוקר, בשעה 9 בבוקר, 8:30, 9 בבוקר, מגיעים למשרד. פותחים את הבוקר כל יום, או ולא מסיימים רגיל, כי רוב הפגישות הן בשעות הערב. לא מסיימים רגיל בכלל. מתחילים או בהדרכה, או בלימודים, או מרצים חיצוניים, או קורסים שלנו, או העשרות, או סיורי מוחות, או סימולציות. פשוט כל יום חדש. אני יודע שאני לא יודע כלום. ככה אני קם בבוקר. זה המוטו שלי. וככה גם האנשים שעובדים איתי וביחד איתי. זה מאוד מאוד חשוב, כי אתה בעצם צריך לאמן להם את המחשבה, לאמן להם את הראש, לאמן להם את מה שהם עושים. אני כל הזמן אומרת שבאים אליי יועצים עסקי, שבאים אליי לייעוץ עסקי בעלי חברות, ואומרים לי, כן, אנחנו עושים הדרכת מחירות אחת לחודש. אני אומרת לו, אוקיי, אז אחת לחודש ימכרו לך. כי זה לא ייתכן לעשות הדרכת מחירות אחת לחודש. אנחנו חיים את זה ביום יום שלנו. אני לא מורידה את הקבוצה, נתת מהספורט, אז אני אתן מהכדורגל, כי זה מה שאוהבים אצלי בבית, ואני אגיד, לא, אתה לא מוריד קבוצה למגרש ל-90 דקות משחק, בלי לאמן אותה לפני כן. אז איך אני שולחת סוכני מחירות ליום עבודה של מחירות, בלי לתת להם מוטיבציה, השראה, ללמד אותם, לתת להם כלים? כל הזמן לתת כלים, כל הזמן ללמוד. דרך אגב, גם בתחום, גם בפן הטכנולוגי, אם זה עכשיו תוכנת CRM שאנחנו פיתחנו, ואמורה להיות שלנו אין-האוס, אם זה קורסים אין-האוס שלנו, אם זה כל מה שקשור לתחום המדיה, אם זה כל מה שקשור לתחום הפרסום והשיווק, אם זה כל מה שקשור למעטפת, מנהל לכל יוניט. בעצם יש לך הכל תחת קורת גג אחת. הכל תחת קורת גג אחת, ולא פחות מזה. אני מאמין שמשרד תיווך בתחום המודרני, בעולם המודרני, הוא לא משרד תיווך לבד. בוודאי. זאת אומרת, אתה יושב על השיבר. אתה צריך להבין שבתוך המשרד תיווך אתה גם צריך לתת ערך מוסף. אם אני מגיע היום ללקוח לנכס שלו, ואני רוצה להעביר אותו מנקודה א' לנקודה ב', אני גם צריך לתת לו ויז'ן וחזון. לאן אני מעביר אותו? חוץ מזה שיש לי דירות יד שנייה, יש לנו גם דירות יד ראשונה, אנחנו משווקים היום פרויקטים ליזמים. אתה צריך להלביש ולהתאים בעצם חליפה לכל הכוח שנכנס אליך למשרדים. זה לא איזושהי כפפה אחת שמתלבשת על כל אחד שמגיע. אתם ממש צריכים לבוא ולהבין, יש גם זוגות בדרך כלל שמגיעים, אז הבעל רוצה ככה והאישה רוצה ככה, והיא רוצה ככה והוא רוצה ככה, ולילדים ככה. לכל אחד יש את הצרכים שלו, את הרצונות שלו. זה לגמרי לא רק תיווך, ובגלל זה אני אומרת שזה, כמו שאני אומרת שעולם המחירות הוא מקצוע בפני עצמו, גם מתווך זה מקצוע לכל דבר. ואתה לא יכול לבוא ולגשת ולעבוד במקצוע, בלי ללמוד אותו מכל הכיוונים שלו, מכל הקצוות שלו, ללמוד את המתחרים שלך, ללמוד את השוק, ללמוד את הבנקים, ללמוד משכנתאות, אני מניחה שגם עם זה אתם עובדים, בנקים, יועצי משכנתאות, הכל צריך להיות. זה לא פחות חשוב, וראות, בעניין הזה, ודיברנו על ערכים, אנחנו ניכנס ללקוח הביתה, וזה מה שאני מלמד את האנשים שלי. אם אני יודע, אני לא מגיע למכור לו את הבית, אני מגיע כדי קודם כל לייעץ לו ולתת לו ערך מוסף. אם אני יודע כיועץ נדל"ן, שאני לא יכול להעביר אותו מאיפה שהוא צריך לבית הבא, ואין לו מספיק יכולות, כי אין לו מספיק יכולת לקחת משכנתא, או כושר החזר, אני אגיד לו, אל תמכור את הדירה, או אל תמכור את הבית. ואנשים מעריכים את זה, כי כשהם יודעים, הם מקבלים ייעוץ מקצועי ויושר, וזה לא עכשיו רק לבוא, אני עכשיו למכור לו את הדירה. אני אקח את העמלה שלי, וזה. לאן הזוג המבוגר הזה הולך, או לאן הזוג הצעיר הזה, אם הם יכולים למכור ולהחזיר משכנתא עכשיו של עוד 5,000 שקל בחודש, האם יש להם הון אישי, קרן השתלמות שאמורה להיפתח, הם אמורים לקבל איזושהי ירושה.
האם יש להם בכלל את היכולת לעבור לנכס הבא? לפעמים שאתה משקף ללקוח את כל התהליך מאלף, הוא אומר לך תודה רבה על זה שאמרת לי שאני כרגע לא יכול למכור את הדירה או את הנכס, ואנשים פשוט מצדיעים, וככה בונים מוניטין, ואומרים שם טוב טוב משמן טוב, לגמרי. וככה למעשה זה חלק מהערכים שאנחנו מלמדים אצלנו, ובאמת בתחום הזה חשוב להיות לא רק לבוא ולמכור, אלא להיות... זה מדהים, אתם יודעים, כי הייתי ברעיון שבוע שעבר, ושאלו אותי, על פי מה את בוחרת את המרצים שלך? אמרתי לי, תראה, אנשים מצליחים, יש לזה 1,000,001 פרמטרים והגדרות. בדרך כלל רוב האנשים אומרים, אנשים מצליחים, זה אנשים שיש להם כסף. עכשיו, איך אנחנו יכולים לדעת אם למישהו יש כסף או אין כסף? לפי המרצדס שהוא נוסע עליה והביא לשוק. גם BDI היום לא משקף לך את כמות הכסף שיש לאדם. וזה ככה רוב האנשים מסתכלים. אני רואה אנשים מצליחים כאנשים שנפלו. קמו, נפלו, קמו, נפלו, קמו, נפלו, קמו, ובכל זאת הגיעו לכאן אחרי דרך שהם עשו, כי הם לא ויתרו. וגם כשבאתי ושמעתי משלומי, כשנפגשתי לראשונה במשרדים שלכם, המהממים בבאר שבע, אז באתי ושמעתי את הסיפור שלו, ואמרתי, רגע, האיש הזה צריך לבוא ולהראות לאנשים, ומאות אנשים מסביבנו עברו את מה שהוא עבר, ולהסביר להם שלא צריך לשרוף חיים שלמים בגלל נפילה 1, 2, 3, אלא מכל נפילה בדרך שיש לנו, גם בנדל"ן, שזה עסקת חיינו, יש דרך לצאת ממנה, יש נקודות לצאת מהם, יש דרכים, ובונים תוכנית בעצם, תוכנית יציאה, ויוצאים מזה בצורה, אני חושבת אפילו אנשים שנפלו בעסקאות נדל"ן, אני קוראת להם לבוא ולפנות אליך ולקבל ממך את התוכנית עבודה ואת הדרך, לצאת מזה ולהבין שמה שהיה מת ואי אפשר להתקדם מפה אחרת אם לא בונים תוכנית. יש לנו מאוד דוגמאות של אנשים שאתה יודעת, מכרנו להם את הבית, כונסי נכסים, לא עלינו אנשים שהתגרשו ובדלו את כל ההון שלהם, הרבה אנשים קוברים את הראש מתחת לסמיכה. ממש לפסיכולוג מלבד שאתה מוכר דירות, אתה ממש נכנס לתוך הסיפור של אותה משפחה, נכנס לתוך הקרביים של אנשים, כן, ממש, ממש, אתה רואה מלא, תראה, היום גם במדינת ישראל כל זוג שני או זוג שלישי, 1, 2, 3 גירושים. בקורונה ובמלחמה זה עלה לגמרי. זה עלה לגמרי, ואנחנו סוג של פסיכולוגים גם, כי אנחנו לפעמים הרבה נמצאים באמצע בין הבעל לבין האישה, הרבה פעמים כל ההון האישי שלהם הולך בגלל מלחמות, ביניהם, כן, שיכולים למנוע אותם. הרבה פעמים אתה מגיע ואתה מוכר לאנשים שעבדו 60 שנה, או 40 שנה, סליחה, והגיעו לגיל 60, ופתאום הגיעו לכונס נכסים, מסיבות כאלו ואחרות. איזה עצוב זה. ואסור אף פעם להוריד את הראש. כל הזמן, לכל דבר יש פתרון. לכל דבר אני גם מאמינה, באמת, אני באמת מאמינה בזה בכל דבר בחיים, בגלל שאני בעלת חברה, ואני יודעת עם כמה אנשי מקצוע אני מתעסקת, ואני אומרת, אני לוקחת איש מקצוע לכל דבר שאני לא יודעת אותו. אנשים צריכים להבין היום שזה לא מילה גסה, אתה יודע, גם כשאתה משלם על עסקת נדל"ן, אומרים, אני אשלם למתווך 70,000 שקל, כן, שילמתי 70,000 שקל, אבל הסתכלתי על כמה זה חסך לי בעסקה, על איך זה הלכתי עם מישהו שהוא בעצם משרת את האינטרס שלי, והוא מבין דבר או שניים, במה שאני לא מבינה. אז אם לא הייתי משלמת למתווך את 70,000 שקלים האלה, אז אולי הייתי משלמת אותו למי שקניתי ממנו את הנכס. דרך אגב, רעות, בארצות הברית, 95% מהדירות נמכרות דרך מתווך. זאת אומרת, אנשים לא יוצאים בכלל למרקט. אבל זה החכם. הם מתקשרים למתווך, בואו תמכור לי את הדירה. בישראל יש אגב, גם רוב אנשי העסקים שמחזיקים פה דירות, מנהלים אותם על ידי מתווכים שמחזיקים להם את הדירות. גם בישראל חל שינוי דרך אגב. אם אני נכנסתי לשוק לפני 14 שנים, היה מאוד קשה לגייס נכס בבלעדיות. היום זה לא שאלה אם אני אתן בלעדיות, אלא למי אני אתן בלעדיות. המון אנשים, רוב השוק כבר מוכר דרך מתווכים, דרך אגב, אבל חייבת להיות רגולציה בתחום של התיווך, וזה משהו שאנחנו נשאיר אותו לפעם אחרת, באמת, אבל חשוב להיות שיהיה רגולציה על מתווכים שנכנסים לתחום, סוגי אנשים שנכנסים לתחום, צריכים לעבור מבחנים הרבה יותר טובים. חשוב שאנשים יבדקו שהם עובדים, אתה יודע, היום בביטוח יש אנשים שעובדים בלי רישיון, בתיווך יש אנשים שעובדים בלי רישיון, כל כך הרבה דברים. המינימום, הדבר הראשוני זה קודם כל לבדוק שלבן אדם יש תעודה, יש רזומה, יש ניסיון, להבין שאני באמת עובדת עם איש מקצוע ולא עם איזה... לא רק הרישיון, הרבה אנשים עובדים בלי רישיון, נכון, אבל יש גם אנשים שעובדים עם רישיון תיווך, והם רק עשו רישיון תיווך, זה שיש לך רישיון תיווך לא עושה אותך מתווך. לגמרי. אתה צריך תהליך לפחות, הייתי פעם באיזו הרצאה בארצות הברית, בעולם הנדל"ן, בעולם התיווך,
והם אמרו בארצות הברית, להיות מתווך מקצוען, לוקח לפחות 5 שנים. רק אחרי 5 שנים שאתה בכל נופלות לך מקצוע, עסקאות, אגב. אתה קם, נופל. עורך וכן דין הלאה. לומד, עושה סטאז', לוקח, אתה עושה פה דברים, בעצם אם אני מסתכלת על זה, יש לנו גם את הנדל"ן, זה מתעסק עם משכנתאות, זה יוצא כלכלה, זה עריכת דין, זה הכל ביחד. אתה כבר הופך להיות זה שמבין בחוזים של העורך דין, אתה צריך לדעת את הכל, על כל הצדדים, מכל הצדדים ומכל הכיוונים, ובגלל זה אני אומרת, זה מקצוע, אבל אני חושבת, ואנחנו עכשיו נגיע לזה, כי אנחנו נדבר על הקורס שיצרנו בעצם ביחד, ואני חושבת שכל אדם, בכל נקודה מסוימת, גם מישהו שעכשיו, אני לתוך העניין, כמו קורס שהבאתי למכללה של תכנון פרישה, עכשיו אדם יוצא לפנסיה, עבד כל החיים שלו, מקבל הרמה של כסף, הוא רוצה למנף אותה, הוא רוצה לעשות משהו, גם בשבילו, קורס של נדל"ן יכול להועיל ולגרום לו להבין לאן הוא מנווט את הכסף שלו. ואני רוצה קצת שתשתפו אותנו ב10 שיעורים של הקורס, מה נתתם לנו, איזה כלים בעצם נתתם, מה אתם מציעים למתווכים חדשים שנכנסים לתחום הזה, האם אתם חושבים שהקורס שנתתם בעצם ייתן את ההקדמה הראשונית של כל המקצוע הזה והעולם הזה שנקרא בעצם תיווך? האמת שאני קודם כל שמח שנפגשנו בכלל, אני אגיד לך גם למה. אני רואה המון סרטונים, המון קורסים שמעלים, שאני לא מזלזל כמובן באף אחד, אבל המון סיסמאות, בוא תעשה 1,000,000 שקל, בוא תעשה 2 מיליון שקל, זה הבעיה העיקרית שלי בחיים, לך תקנה נכס האלה. בלי הון עצמי ודברים כאלו שהם לא מבוססים על שום דבר. בגלל זה אגב גם רמת האמונה של אנשים ירדה בדברים האלה, כן. כי כל אחד בא ואומר איזה שהם משפטי מנטור, וחושב שעכשיו המחשבה מייצרת אז הוא עקץ מציאות. פה, עקץ שם, הרוויח לגמרי. שקל פה, שקל שם. הקורס הזה, תכלס, הוא בנוי על השטח. כל שיעור הוא בנוי מה קורה בשטח היום דרך אגב, לא מחר ולא אתמול, היום בשטח, כי גם הימים משתנים, הדיגיטל מאוד מאוד מתפתח, מה שעבד לנו לפני, החוקים, מה שעבד לנו לפני 5 ו7 ו8 שנים, היום הוא פחות עובד, אוקיי, הפרסומים הם שונים, להגיע ללקוח הוא שונה, הדברים בסופו של דבר משתנים, ואנחנו גם צריכים לדעת להשתנות עם השוק, אוקיי, וזה בעצם, כל הקורס בנוי על זה, על ללכת יד ביד עם השוק ולראות, כי לפני 8 שנים, 9 שנים, שפתאום היה את מחאת האוהלים, אוקיי, למשל, הרבה קרסו מהיועצי נדל"ן. למה? כי הם עבדו בשוק, עשיתי עסקה פה, עשיתי עסקה שמה, וזה מאוד מאוד התפספס. כל קורס בעצם, כל שיעור, הוא בנוי מהליבה של העסק. כמובן, הליבה היא מאוד מאוד חשובה וצריך לדעת לפתח אותה בשטח, אבל לדעת לקחת את זה ולהתקדם עם זה, זה מאוד מאוד חשוב לנו בעולם הנדל"ן. כי רק לבוא לפגישה ולגייס את הנכס, ווואו, כפיים. זה הרבה עושים. כן, כפיים. וזה הרבה מעבר לזה. וזה מתפספס, אוקיי? לא עבדו לי על הבית, לא מכרו לי את הבית, לא עשו א', ב', ג', ד'. פה בקורס בעצם ילמדו, כל אחד שיצפה בקורס, הוא ילמד איך לעשות את הדברים נכון, אוקיי? ודרך אגב, יכול להיות שהם יראו ויצפו, ויטעו, וזה בסדר, אבל הם ידעו ללמוד לקום מהטעות, כמו שאמרת, יש משפט יפה שאומר, אל תגיד לי כמה פעמים הצלחת, תגיד לי כמה פעמים נכשלת, והצלחת לקום מהכישלון, שזה בסופו של דבר... יכול להיות שגם אם נכשלת ולא הצלחת לקום מהכישלון, דווקא פה הייתה הצלחה שחיכתה לך ופספסת אותה. נכון, את הבוסט. אז הקורס באמת בנוי בצורה מאוד מאוד יפה, בגלל זה גם אמרתי, אני שמח שנפגשנו, שסוף סוף יוכלו לקבל איזשהו... מקצוענים, אני כן. ישבתי וראיתי את הקורס, כי הרי כל קורס בעצם אני לוקחת למכללה, גם אחרי שהוא מצולם, אני יושבת ואני רואה, ואני מסתכלת כמקום ניטרלי, כי אני לא באה מעולם הנדל"ן, ולא באה מעולם התיווך, ואני אומרת, וואלה, כבר שראיתי את הקורס, למדתי המון דברים, שאני אפילו לא יודעת אותם, אבל, כי אני לא אמורה לדעת, אני לא אמורה לדעת נדל"ן אם אני לא עובדת בנדל"ן, נכון. אני לא אמורה לדעת כלכלה אם אני לא עובדת בכלכלה, והידע הזה הוא כוח בכל כך הרבה תחומים ודברים בחיים, שאנחנו אומרים, אז לפעמים אנשים אומרים, מה אני אלמד? מה זה ייתן לי? מה זה? אני אומרת, כל דבר שלמדתי בחיים חסך לי 100,000 שקלים של טעויות, של דם, של ידע, של עצבים, של דברים, כי למדתי, כי הבנתי, כי פתחתי את הראש, וזה בדיוק כמו ששלומי התחיל את הפודקאסט, ודיברנו על זה שאתם מתחילים בהדרכות בבוקר, ותמיד ההשערה, ותמיד הכל. המוח שלנו הוא שריר. נכון. אם לא נאמן את השריר שיש לנו במוח, ולא נדבר את זה כל הזמן, ולא נחיה את זה, ולא נלמד מטעויות, ולא נבין איך קמים מהטעות, ואיך בעצם
לומדים ואיך מסיקים את המסקנות, אנחנו לא באמת נצליח להתקדם. ואני רוצה שאתם תבואו ותגידו ככה, לחבר'ה צעירים שרוצים לבוא ולהיכנס לתחום הזה, כל אחד מהנקודה שלו, למה אתם מציעים להם לבוא ולהיכנס לעולם הזה? כי כולנו יודעים שזה עולם של קרישים כבר, וזה עולם של אנשים שאי אפשר לבוא עכשיו בחור חלש כזה חמוד ולהיכנס לעולם כזה, בלי להבין את כל היסודות שלו, ולכן אני רוצה שתגידו לי, למה אתם חושבים שכדאי להיכנס לתחום הזה, ולמה אתם מציעים להיכנס לתחום הזה? אז ככה, קודם כל, אני חושב, אומרים שכסף גודל על העצים, אני חושב שהוא גודל על העצים, אבל אי אפשר לחכות מתחת לעץ ולחכות שהכסף ייפול עליך, צריך לעלות על העץ ולנער את העץ, ואז הכסף נופל. ובאמת בתחום הזה אין תקרת זכוכית. מי שנכנס ורוצה להצליח, ובאמת יש לו רצון ויש לו מוטיבציה, והוא רעב והוא רוצה לטרוף את העולם, אפשר לעשות פה. דיברנו בהתחלה, 1,000,000, 2, 3, אפשר לעשות גם הרבה יותר מזה אם רוצים, ומפה גם אפשר ללמוד ולנסוק ולעלות כלפי מעלה, וגם להתפתח לתחומים אחרים בתחום הנדל"ן, ובתחום, כי הנדל"ן הוא קשת של טעמים. אתה בשנים שאתה גייסת וקיבלת, והחלת המון סוכנים, אתה ראית סוכנים שבעצם החיים שלהם השתנו מקצה לקצה, מאיך שהם הגיעו אליך, ואיך שהם היום, אחרי שנה, אחרי שנתיים, אחרי 3 שנים של עבודה? חד משמעית, כן, אנשים הגיעו אליי כשהם היו במצבים לא, בלשון המעטה, לא טובים, ובאמת החיים שלהם, רמת החיים שלהם השתפרה פלאים. יש אנשים שעובדים אצלנו כבר 7 שנים ו6 שנים ו8 שנים. מדהים, בכלל בתחום כזה להחזיק אנשים כל כך הרבה זמן, זה גדולה בפני עצמה. כן, אנשים שגם קנו וילות וקנו נכסים והתפתחו. חשוב אבל להבין, כדי להיכנס לתחום הזה, זה לא מחר בבוקר מצליחים. אנחנו מדברים, מי שנכנס אלינו, אני מדבר על תהליך של 3 שנים. זה לא זבנג וגמרנו. לא מחר בבוקר, אתה יכול לעשות עסקה מחר בבוקר בפוקס. אבל אנחנו מדברים על תהליך שאנחנו מלמדים אותך במשך 3 שנים לבנות עסק. שאתה רוצה לבנות עסק יציב, ועסק בריא, ועסק נכון. זה דרך, יש תהליך, לא ביום. יש דרך, צריך לבנות את היסודות, וצריך ללמוד מ-day one איך לעבוד בצורה נכונה, ואיך לבנות פול של נכסים, ואיך לעבוד עם לקוחות, ועם קונים, ופרסומים, ושיווק, ותהליכים, ובתוך משרד גדול כמו שלנו, אנחנו נותנים מעטפת מטורפת. אני רוצה באמת לסכם קצת את הפודקאסט ולבוא ולהגיד מה קנה אותי בפגישה הראשונה איתך, כי אני מאוד מאמינה בגישה הזו. אתה באת ואמרת לי, אני מאמין שכדי שאני אתקדם בחיים ויגדל, אני צריך לקדם את האנשים שלי. ויש כל כך הרבה מנכ"לים ובעלי חברות שלא מבינים את המשמעות של הדבר הזה, שלומי, שהם חושבים שאם הם מקדמים את העובד, זה בא על חשבונם. הם לא מבינים שככל שהם מקדמים את העובדים יותר, שככל שהעובדים מרוויחים יותר כסף, שהם יותר מרוצים, שיותר טוב להם, ככה החברה בעצם גודלת ונהיית אימפריה. נכון. וזה עוצר הרבה מאוד עסקים ובעלי עסקים מלגדול, כי הם חושבים שאם הם יגדילו, יעלה לו, הוא לא זה, הוא פתאום ילך לחברה אחרת, הוא ילך למתחרים, אני אנחית אותו, אני אוריד אותו. וזה מסר שהוא כל כך חשוב, שמבחינתי, כשאני באתי ולקחתי את העולם הזה של הנדל"ן במכללה, כי אני יודעת שיהיה לנו המון חבר'ה צעירים שהם רוצים להיות מתווכים, והם יבואו ויעברו סדנאות על ידי חופי, על ידך, וחשוב לי שמי שיעביר את הדברים האלה ואת המסר הזה באמת יהיה בן אדם שמבין ומאמין בזה, שכל בן אדם יכול להתקדם, וכל בן אדם יכול להגיע מנקודה מסוימת לנקודה מסוימת, ואף אחד לא מהווה על האיום בעצם. הכל בראש. המחסום היחיד שלך זה המוח שלך. משם זה מתחיל ומשם זה נגמר, וככה אתה רואה איך בן אדם מצליח להגיע ואיך לא. בתחום שלנו אני חושב שכאילו אין מתחרים, אנחנו מדברים מתחרים, מבחינתי אין מתחרים, אוקיי? יש שפע שיורד אלינו מלמעלה, ובסופו של דבר יש פרנסה לכולם. כמו בכל תחום, לא רק בתחום שלכם, בכל תחום יש מאות מכל דבר. ומה ששלך, שלך, ואני באמת מאמין במשפט שפרנסתו של אדם נמדדת מתחילת השנה ועד סופה, אבל בסופו של דבר ההתאמצות צריכה להיות מאיתנו, שלנו. אם אנחנו לא נעשה ולא נתקדם, שלומי פשוט מצטנע, אבל שאלת אותו שאלה לגבי העניין של האם יש סוכנים שנכנסו, נכנסים גם סוכנים שהם בתחתית של התחתית, והיום הם ברמה מאוד גבוהה מבחינת איכות חיים. זה מה שעושה את הברכה בעסק ואת ההגדלה של העסק. כי אם אני מגדילה אנשים ומצמיחה אותם ביחד איתי. זה בא אליך. זה הגדולה. וזה מה שחשוב שכל בעלי העסקים ילמדו ויבינו. כי מתחרים תמיד יהיו. הפעם גם לא הפריעו לי, להפך. אם הם לא היו קיימים, לא הייתי קמה בבוקר עם דרייב ועם אנרגיה, לבוא ולכבוש את העולם. הם קיימים, הם נמצאים, הם תמיד יהיו. מה חשוב זה מה אנחנו נותנים. אני רוצה שנסכם, אני אשמח לדעת אם יש לכם עוד משהו אחרון להגיד, ככה לגבי הקורס, לגבי מתווכים מתחילים שיקחו את הסדנאות שלכם, הרצאות שאנחנו נותנים בעצם בחברות תיווך.
בואו נסכם את זה ביפה, וניפרד מהצופים שלנו. קודם כל חבל לי שאנחנו מסכמים, חשבתי שיש לנו עוד איזה חצי שעה, אפשר להמשיך. לא, זה עובר לנו מהר, אבל כן. אנחנו יכולים להמשיך הזמן גם טס פה, שעתיים. הזמן טס פה, כיף איתך רעות. גם איתכם. אתם מאמינים. קודם כל לגבי הקורס, מי שיקח את הקורס ואיתה מהקורס, אני חושב שזה ישאיר לו טעם של עוד, וחשוב שמה שהוא ייקח, הוא יפנים, ישכיל וגם יישם הלכה למעשה, ואני חושב שהתוצאות ידברו בעד עצמם. בעזרת השם אנחנו מקווה שאנחנו ניתן עוד ערך מוסף ונביא עוד קורסים בעתיד ועוד טיפים, ונעזור לעולם התיווך אם הצלחנו בטיפה, מה שנקרא, לשנות את עולם תיווך הנדל"ן במדינת ישראל, עשינו את שלנו. לגמרי. קודם כל אני מאמין שהקורס, מה זה מאמין? אנחנו בנינו את הקורס לא רק לסוכנים חדשים, גם סוכנים שהם ותיקים וגם סוכנים שהתחילו לפני שנה או שנתיים. אף אחד לא יודע הכל, כולם צריכים. לא רק לא יודע, לפעמים אנחנו עובדים בצורה מסוימת ואנחנו חושבים שאנחנו עושים את זה בצורה הנכונה, וזה לא באמת נכון. שואלים אותי מה ההבדל בין סוכן נדל"ן שהוא תותח לבין סוכן נדל"ן שהוא ככה. היכולת הלמידה התמידית הזאת, שכל יום, אני מבחינתי יכול להגיד לך עוד מעט עשור בתחום, וכמעט כל ערב אני פודקאסט, וובינר, ספר, חובה, וזה מה שאנחנו גם מדברים כל הזמן עם הסוכנים, גם הוותיקים, וגם להיכנס וללמוד, וגם אם מישהו צפה בקורס, ולקח 20%, אוקיי? זה שווה הרבה, בעתיד. לסגור פה עסקה, לסגור שם עסקה ולהתפתח. כל כלי וכל לימודים, זה משהו שאני תמיד אומרת אותו, כל כלי וכל לימודים, גם אם זה לא התחום שאנחנו מתעסקים פה, ובטח אם זה התחום שאנחנו מתעסקים בו, אנחנו חייבים לדעת וללמוד, וגם כשאנחנו יודעים את הדברים, יודעים אותם, הם קיימים לנו במיינד, אנחנו לא באמת תמיד מיישמים אותם, וככל שנשמע יותר ויותר פעמים את מה שאנחנו צריכים לעשות, ככה בסופו של דבר זה יבוא לידי ביטוי בפעולה. מסכים. אז אני קודם כל רוצה להגיד שהיה לי כיף. גם לנו. כיף לי עם כל המרצים שלי, אבל אתם מהממים בפני עצמכם. והייתי אצלכם במשרדים, וראיתי כמה שהם ענקיים, ויש כל כך הרבה סוכנים, הכל נראה כל כך משפחתי וחמים, ברמה שצריך להיות שם כדי להבין את זה. ואני רוצה להיפרד מכם צופים יקרים שלנו, ולסכם את הפודקאסט השלישי של סודות הנדל"ן עם שלומי ועם חופי. אתם תכירו אותם, אתם תרכשו את הקורס, אנחנו נבצע סדנאות שלהם במכללה בעולם הנדל"ן, אנחנו נגיע ונרצה בעולמות הנדל"ן, בחברות ובכל מקום שרק יבקשו אותנו, ובהמשך, אני לא סיפרתי לשלומי, אבל אני אספר לו את זה ככה איתכם, אני הולכת לעשות רעיונות מסוימים, ואנחנו נבחר חבר'ה צעירים, מבטיחים, שבאמת אנחנו חושבים יכולים להתאים לנבחרות שלנו, ואנחנו נגייס אותם, ואנחנו נעשה להם שינוי בחיים מקצה לקצה, ונעזור להם להגשים את כל החלומות שלהם. אנחנו כאן בשבילכם להכל, לפרטים, מוזמנים להיכנס בלינק. ביי ביי.